אחים לא נמשיך לבכות, אנחנו נסתכל קדימה. אתם יודעים שאני התפטרתי. אני אתמול רציתי למסור את הכל למועצה, המועצה לא מוכנה לקבל. אפילו שתתפרק הקבוצה, לא מוכנה. אבל יש פה חבר'ה כמו מנהל הקבוצה אבו אמיר, שהוא משקיע מזמנו, הוא תרם את הכל השנה, הוא דאג לקבוצות, לכל הקבוצות, הגענו למה שהגענו. הוא ימשיך בקבוצה הזו, אבל אין לו את היכולת להמשיך. הוא ועוד עם החבר'ה שהיו בהנהלה הם ימשיכו, אבל הם לא יכולים להמשיך בתנאים שאנחנו היינו. עכשיו, אני מבין, כל אחד רוצה לקום וללכת. לפני שכל אחד קם והולך, אני אומר לכם, כל אחד יקבל מה שמגיע לו. כל אחד יקבל מה שמגיע לו, זה קודם כל. לא מעניין אותי מי. עד הרגע שאני נמצא, כל אחד מקבל מה שמגיע לו. כל אחד שירצה להישאר בקבוצה עם התנאים החדשים, הוא יכול להישאר בקבוצה. כל אחד שרוצה לצאת לדרכו לקבוצה אחרת, אני אחראי על השחרור שלו. אני אתן לכם כל מה שמגיע. אני מקווה שאתם באמת תישארו בקבוצה, לא יודע, תנאים קשים, אבל הייתי רוצה שתישארו בקבוצה, נשאר כולנו ביחד, אבל זה לא יהיה. אני יודע שכל אחד יש לו את המשפחה, כל אחד יש לו את הדאגות שלו, כל אחד רוצה לדאוג לעצמו. נכון שאתם אוהבים את הסמל הזה, אבל את המשפחות שלכם אתם אוהבים יותר ודואגים יותר, וזה ברור. אז אנחנו נשב עם כל אחד ואחד, אני אשב. כמו שאני אמרתי, כל אחד יקבל עד האגורה האחרונה. עד היום, כל מי שהיה כאן, מה שמגיע לו הוא יקבל. מי שרוצה להישאר בקבוצה, הוא יכול להישאר. מי שרוצה להשתחרר, ללכת למקום אחר, אני אחראי על השחרור. אני לא אמסור ולא יפקיר אתכם לאף אחד כאן. אני אחראי, אני אעשה את הכל למענכם. כמו שאתם דאגתם ועשיתם את הכל למען הקבוצה, אני אעשה את הכל למענכם, עד שתגיעו לאן שאתם צריכים להגיע, שיהיה לכם בהצלחות, ותשמרו על קשר. הטלפון שלי תמיד בטוח לכל אחד, אני אקשיב לכל אחד, אני אוהב לראות כל אחד, דברו איתי כל הזמן, תהיו איתי בקשר. זה לא סוף הדרך, זה לא סוף הדרך. מאמן היום משחק במג'ד-אל-כרום, מחר הוא נמצא במקום אחר, אחרי שנה, שנתיים הוא חוזר, אותו דבר שחקן, כל יום נמצא במקום. זה פרנסה שלכם ואתם תתחילו להסתובב בכל המדינה כאן, לשחק וכאן וכאן. אהבנו אתכם, הייתי בסדר, את האמת, אני אמרתי מהיום הראשון, אסף, אני רוצה משפחה חמה, וזה מה שהיה כל הזמן, משפחה, וזה מה הנה עכשיו כולנו, אני מסתכל על כולם, באמת, לכל אחד כואב לו, כי המשפחה הזו מתפרקת, אבל אני מקווה שהמשפחה הזו באמת תחזור ותמשיך להיות ביחד. לא רוצה להוסיף הרבה דברים, זה קשה, אבל ככה הם רצו, ככה הם תכננו, ככה כל אחד אומר לא אכפת לי, לא מעניין אותי, לא ראיתי, לא עשיתי, לא מעניין אותי. בסדר, אבל אני אומר לכל אחד, דבר אחד שאין להם, מה שיש לי, ותודה לאל שיש לי, שאני שמח שאתם שמחים, שאני מחייך שאתם מחייכים. באמת, ושאני ישן טוב, שאתם ישנים טוב בבית עם המשפחות שלכם. זה מה שמעניין אותי. ותמשיכו ככה, ואני רק מאחל לכם הצלחה. אמן.